רגע רחלי ועשיתי לה את אפקט ההולוגרמה. קודם כל, היי בנות, מה שלומכן? תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. סליחה, אני לא סוגרת אף פעם טלפון כי אולי זה הילדים. אתן לא מבינות, אני מלאה באנרגיות בגלל אפקט קטן שקוראים לו הולוגרמה, והוא פשוט, תקשיבו, אתם לא מבינות, הוא מהמם. כל פעם שאני חושבת שאין לנו יותר קישוטים וזהו ועשינו כבר את הכל, כל פעם מגיעים עוד ועוד ועוד דברים, וזה היה כל כך יפה. לרחלי בדרך כלל, מי שעוקבת אחרי בערוץ יודעת, מכירה את הקישוטים שאני עושה לאיריס ולקלנית, וגם רחלי עושה ככה על אותו סגנון, היא אוהבת מאוד צבעוני, מאוד מקושט, אבל אני לא יכולה לעשות לה כזה דבר, כי זה ראש השנה וזה יום כיפור וזה בית כנסת וזה סוכות ושמחת תורה, ואני חושבת שזה צריך להיות פחות צבעוני ויותר יוקרתי ויותר לבן, ובואו נחזור טיפה ללבן. אבל ההולוגרמה, אני חושבת שהוא שם עשה לה בידיים את הלבן, החביר, האפקות גליטר ששמתי לה החבירו, האבנים, הכל. אני יודעת שאני חופרת, אז יאללה בואו נעבור לסרטון, פשוט פשוט מדהים. אבל לפני שנעבור, רגע, עוד דבר קטן, אני רוצה לאחל לכולכן חג שמח ושנה טובה, מלאה בבריאות טובה, אנרגיות טובות, שיהיה לכם שפע של פרנסה, שתתפוצצו מפרנסה טובה, ולקוחות ולכל אלו שמיואשות, אז לא להתייאש, גם אני הייתי במקום הזה, וגם אתם תשבו ותרקדו על הכיסא בדיוק כמוני, כי זה לא פרופסורה, זה לא דוקטורט ציפורניים. בסופו של דבר, כולנו מגיעות לזה. אז יאללה, חג שמח, שנה טובה, ובואו נגיד גם כן חג שמח ושנה טובה לכולם. היא עשתה הפתעה, היא בדרך כלל אוהבת להיות מאחורי המצלמה, ואני שמחה שבאת בפרונט מול המצלמה. מה יש לך להגיד לצופות בערוץ? את חופרת להם גם עכשיו. אוי, התחילה! אני סך הכל באתי להגיד חג שמח ושנה טובה לכולם, ושפע, שפע של פרנסה טובה ובריאות וסיסור. לא כמו שהיא הורגת אותי, בריאות לכולם. אני הורגת אותך, היא המגילה, מפגרת, אתם לא מבינות מה היא עושה לי. טוב שיש את ערוץ הוולוגים ושם את פחות נמצאת, כן. ואני יכולה לחפור. מה, את לא מבינה איזה קונטור יפה אני שמתי? טוב, בסדר. חג שמח, שנה טובה וחג שמח. שנה טובה וחג שמח, אלי. היי בנות, אז הלקוחה שלי חזרה למילוי ואני הולכת לעשות לה משהו חגיגי ויפה לראש השנה ולכיפור, ואתם בטח מכירות את זה מהלקוחות שלכם, כי זה שבוע כזה שכולן רוצות את הפרנצ'ים ורוצות את הלבן ורוצות משהו יוקרתי ושקט ופחות צבעוני. רחלי, מה קרה פה? אני רואה שהיה לך פלסטר. כן, שמתי פלסטר. למה? קראתי מכה. אוקיי, אני לא רואה שזה... לא, קיבלתי מכה פשוט, נורא נורא כאב לי. אוקיי. פחדתי ש... קיבלת מכה, אבל זה לא התרומם. איזה קטע. כי בדרך כלל שמקבלים מכה, זה מתרומם. לא, פחדתי. זה כאב לי ממש. אז יופי, בסדר. שמתי פלסטר על כל מקרה, אני יודעת. טוב בנות, אז אני מתחילה לשייף, להוריד לה את הכל, ואני חוזרת אליכם עם האולוגרפיק ועם מה שאני עושה לה לחג. טוב, מה שעשיתי לרחלי זה את האפקת בייבי בומר עם אפקת נצנצים וגליטרים בצבע כסף. פה עשיתי רק את הבייבי בומר, את האפקה הלבנה, וטיפה הוספתי גליטרים. וכל זה בעצם הולך להיות הנלווה למה שאני הולכת לעשות כאן, כי בעיניי האפקה הזאת, האפקט הזה הוא פשוט מדהים. האפקט הזה עשיתי אותו על טיפסים והראיתי אותו בסרטון שעלה לערוץ, ומה שאני הולכת להראות לכם עכשיו על ידיים זה את ההולוגרפיק, ההולוגרמה, שזה פשוט אפקה מהממת, מהממת, ואני מתה פה לחג, תראו איזה מהמם. וראיתם בנות, אני לא לוקחת הרבה, תסתכלו איזה דבר מהמם, מושלם, מושלם, מושלם לחג, תסתכלו, לא צריך הרבה. והאמת שאני סתם שפשפת עכשיו ואני חופרת לכם, אבל תראו איזה מהמם. בואו נעשה את האגודל,
ותסתכלו כמה אני לוקחת. אני נוגעת, זה הכל. אם צריך אני אוסיף, אבל זה כל הכיף, שלא צריך הרבה ולא צריך ללכלך את האור. ובאמת עבודה, תראו, תסתכלו, עבודה פשוט נקייה יותר מהאפקט עם הפקות שאני ראיתי לפחות בסרטונים ביוטיוב בחול. אז הנה, אני אפילו לא צריכה להוסיף, ואני חיסיתי פה את הכל, אל תוציא את היד מהמכונה, וחיסיתי פה את הכל, ותראו איזה אבקה, תראו, אני מכסה לה גם את הקצוות, את הקצה החופשי, כמו שצריך, שכל הציפורן תהיה עטופה, מסובבת את האצבע, לא לרחם על הלקוחה, שהיא, רחלי, זה לא, לא אישי, פשוט שהיא תהנה שלושה שבועות ו... ותסתכלו, תראו, תראו, אין, אין, ראיתם משהו יותר מושלם מזה? עכשיו תראו איך הכל משתלב ביחד, שאלו הידיים מבחינתי לחג, מושלמות, ורחלי מאוד אוהבת צבעים וקישוטים וזה, והפעם אמרתי לה, אנחנו הולכות על משהו שקט, יוקרתי, ונראה מאוד יפה. להכניס את המכונה, להביא לי את היד השנייה. כמובן... אתה רוצה לעשות כלים. וכמובן שעל אלו עוד לא שמתי טופקוט, שמה שאתן הולכות לראות זה בעצם את כל היופי של האקווריום שבה עשיתי את הבייבי בומר ואת הגליטרים הכסופים לרחלי. אבל תראו כמה זה מדהים, מושלם, מושלם, שלמות, פשוט שלמות. לא נעים לי לצעוק, אבל יש פה בונה ציפורניים, אם היא לא הייתה פה, הייתי צועקת שאני מתה באותו רגע, כי זה באמת, יור, זה פשוט, אין, אני, טוב, אני חופרת, אני יודעת, אבל אני מתלהבת, ו... אני אוהבת את זה, אני פשוט אוהבת את זה, ואני כל כך נהנית שכל הזמן יש לנו חידושים. כל פעם שאני חושבת שזהו נגמר ואין יותר משהו שיביאו לנו, ועשינו כבר את הכל, אז כל פעם יוצא עוד משהו ועוד משהו חדש שאנחנו נהנות איתו. את יכולה למכונה, ואני שמה לרחלי עכשיו טופקוט. את יכולה להביא לי את היד. ואני קודם כל מאבקת. כמו שצריך, ואת היד השנייה ואת זאת למכונה ואת זו להביא לי. עכשיו מה שאני באמת אוהבת, בנות, שאני אראה לכם קודם את זה ואחרי זה אני אמשיך עם רחלי ואני אחזור אליכם בסוף, זה בדרך כלל אפקות, כל מיני סוגים של אפקות שאני קיבלתי, איך שהייתי שמה את הטופקוט הוא היה סוג של משחיר, ואני הייתי ממש מתעצבנת, כי כל האפקט כבר לא היו רואים אותו. אבל תסתכלו, אני שמה טופקוט, לא רק שהוא לא משחיר, אלא הוא מקבל סוג של ברק עוד יותר יפה ממה שהוא היה. שימי למכונה כי כבר שמתי. אז אני אמשיך לרחלי, אני אשים לה טופקוט ואני אחזור אליכם בסוף. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר, אני הולך למות! לא אמרתי לך לשיר. בואי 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 עם המצלמה, בואי תראי, בואי בואי תראי, איזה מדהים! מדהים, מדהים, מדהים. אין, למות, למות. אני אוהבת אותו יותר מהמראה, אני פשוט אוהבת אותו יותר מהמראה. רחלי, היה לך את המראה. שניהם יפים או שאת מעדיפה את זה יותר? הנה. לקוחה אומרת את זה, כי באמת, באמת, אני חושבת שההולוגרמה הזה פשוט מדהים. חכי, אני אשים לך רק עוד הידיים אליי. זהו, תעשי ככה, רחלי, רגיל. זהו, בנות, סיימתי. אני מקווה שנהניתם כמו שאני נהניתי, ושיהיה לכם חג שמח ושנה טובה, שנה מלאה בעבודה, מלאה, שתתפוצצו מעבודה, מפרנסה טובה. אמן, אמן. חג שמח ונתראה בסרטונים הבאים.
אני יודעת שהיה אמור כרגע לעלות סרטון של הגרלה, אבל הרגשתי את הצורך לעלות עכשיו את הסרטון הזה לפני שכולן משתוללות ורצות לקנות מוצר שלדעתי המקצועית הוא לא שווה.